מיום שלישני בלילה צריך לומר ברך עלינו, שבתוך הברך עלינו הארוך הזה יש ותן תנו מטר ובכלל כל פני האדמה. מי ששכח ולא אמר, עדינו שיש לנו שם כמה תחנות. דבר ראשון, צריך לדעת שבמשך כל השלושים יום, הגמרא אומרת שעד שלושים יום אדם לא מתרגל עדיין, הלשון עדיין לא התרגלה, וחזקה, מה שהוא רגיל לומר, כך הוא אומר. ממילא, מי שמסופק, לא זוכר מה אמר, ברך עלינו או ברכנו, וסיים את התפילה, או אפילו לא סיים. אם סיים, צריך לחזור לראש. אם לא סיים, אז תכף נראה את התחנות. אדם שבטוח שלא אמר ברך עלינו, אלא זוכר שאמר ברכנו, אז הדינים הם כך. כל עוד לא חתם את ברכנו, כל עוד לא חתם את ברכנו, יחזור להתחלה. חתם את ברכנו ואמר ברוך אתה השם בברך השנים, יאמר שם בין ברכת ברוך אתה השם בברך השנים לתקע בשופר גדול, יאמר שמה ותן תן ומדר לברכה על כל פני האדמה, וימשיך תקע בשופר גדול. המשיך תקע בשופר גדול, וגם את זה שכח לומר, כשיגיע לשומע תפילה, לפני שאומר כי אתה שומע תפילת כל פה, יאמר ותן תן ומדר לברכה על כל פני האדמה. אם גם שם לא נזכר וחתם ואמר ברוך אתה השם, וכשאמר ברוך אתה השם נזכר שלא אמר, יאמר ברוך אתה אדוני למדני חוקיך, לא יסיים שומע תפילה אלא למדני חוקיך, ויחזור ויאמר שמע קולנו מההתחלה, ויאמר שם ותן תנו מטר לברכה. אם חתם ברוך אתה השם שומע תפילה, כבר אי אפשר לומר למדני חוקיך, סיימת, יאמר שם בין שומע תפילה לרצה ותן תנו מטר לברכה. אם גם כבר התחיל רצה, צריך לחזור לברך עלינו משם על הסדר. ברך עלינו משם על הסדר. ממשיך וחוזר מברך עלינו והלאה. מי שסיים את התפילה, ככה דין ברצה, ככה דין במודים, ככה דין בטוב שמחל חלל יעודות, ככה דין בשים שלום, כל עוד לא עקר רגליו, חוזר לברך עלינו משם והלאה. אם סיים את התפילה ועקר רגליו, סיים את התפילה כבר ועקר רגליו, אמר יהיו לרצון האחרון, הדין הוא שצריך לחזור להשם שפתי תפתח, משם מתחילת התפילה ועד סוף. לכן צריך מאוד מאוד לשים לב רבותיי, שלא להתבלבל ולהסתכל בתוך הסידור ולזכור, ואם אפשר שאחד מן הקהל הראשון שיגיע לשם יאמר בקול רם ברך עלינו. ביום שני בלילה בכלל כדאי לפני תפילת ערבית שאחד מן הקהל, לפני שמתחילים ערבית, ידפוק על השולחן ויאמר רבותיי, לא תשכחו, הלילה זה ליל זין במחשוון, זהו הלילה שצריך להתחיל לומר ברך עלינו. כך צריך להיות. ובמשך החודש הזה שתתרגל לשוננו, כדאי מאוד לכל אחד כדי שהוא לא יהיה מסופק. הרבה פעמים אתה לא זוכר מה אמרת ובספק צריך לחזור. בשביל מה שאני אחזור ויעשה בך לבטלה? אפילו שאני יודע, כן, שכבר מישהו מהקהל אמר בקול ברך עלינו, כדאי שאני אשמיע לעצמי את המילה ברך עלינו. כשאני אומר את זה בקול ושמעתי את זה באוזן, אז אני לא אשכח מה אמרתי, ברך עלינו ברכנו, ולא יהיה לי ספק. כי אם יהיה לי ספק, גם מספק צריך לחזור כל 30 יום. חזקה, מה שהוא רגיל לומר, זה מה שהוא אמר. לכן מאוד מאוד כדאי לשים לב לנקודה הזו. מה עוד יש לנו שם? טוב, זה כבר דיברנו על זה, אני חושב שבוע שבוע, אני לא זוכר, חזן בתפילת הלחש שלו, ששכח לומר ברך עלינו ואמר ברכנו וסיים את התפילה, עדינו שלא חוזר, אלא יסמוך על תפילת החזרה שלו, ששם הוא כבר במילא אמר ברך עלינו, כדי לא לגרום תורח לציבור. למה אם יחזור עוד פעם על תפילת הלחש שלו, כל הציבור יחכו לו, הוא עושה תורח ציבור, וממילא הוא במילא כבר מזכיר את זה עוד מעט בתפילת החזרה, לכן יכול לסמוך על תפילת החזרה.